מה העניינים חברים? היום אני רוצה לדבר איתכם על locking strap. בעצם רצועה שננעלת עם הגיטרה. בשביל זה אני צריך להראות לכם רצועה רגילה, ולמה אני ממליץ על רצועה ננעלת. כבר חוזר. אז הבאתי רצועה פשוטה ורגילה שיש לה סיומת כזאת. רואים את זה? הכי רגיל שיש. דבר כזה, אני לוקח גיטרה, יש לי פה ופה. את הכפתורים האלה, סוג של בורד כזה, אני בעצם משחיל את זה פנימה, מצד אחד ומצד שני, okay. ואני יכול לשים את הרצועה, אוקיי? Okay. מה הבעיה ברצועה הזאת? שזה נורא יהיה קל שהיא תיפול, אוקיי? Okay. מספיק שאני עושה ככה והיא נופלת, אז אם אני בהופעה זז או משהו, עוד פעם, משהו קרה, אני זז, קצת משתולל עם הגיטרה, הדבר הכי קטן והיא נופלת. ואז הגיטרה נופלת וזה לא נעים בכלל. לעומת זאת, יש פטנט שנקרא לוקס, והם לא משלמים לי שאני אעשה את הסרטון הזה או משהו כזה. אין לי, קונה את זה במחיר רגיל. זאת החברה. זה מגיע כמו ערכה כזאת, מבריגים החוצה. מבריגים החוצה את הבורג שהיה שם לפני כן ומתקינים בורג שנראה ככה. לא חשוב שאתם לא רואים אותו מדויק, זה לא משנה כרגע, פשוט תדעו שהחלפתי את מה שהיה פה בזה. ואז הרצועה, מחברים קצה אחד מתוך הערכה לרצועה משני הצדדים שלה, ואז שני החלקים האלה מתחברים יחד בצורה הבאה. טק, שמעתם את זה? עכשיו הצד השני. טק. ועכשיו אי אפשר שהיא תצא מהמקום. וזה הרבה יותר בטיחותי. עכשיו אני יכול לזוז איתה, אפשר להזיז, אתם יודעים. תחרע איתה בהופעה וזה יישאר במקום. זה game changer עבור הרבה נגנים שמתחילים להופיע. כדי שיהיו כמה שפחות דברים להתעסק איתם בזמן ההופעה וכמה שיותר להתרכז בלנגן טוב ולהקשיב למוזיקה וליהנות מההופעה ולהופיע טוב. כי אם יש לי רצועה שהיא ככה ככה ועלולה ליפול לי, זה עוד משהו להיות מוטרד בו בזמן ההופעה שאני לא רוצה להתעסק איתו, אני רוצה לשכוח מזה. ואני לא רוצה שפתאום תיפול לי הגיטרה, אין פדיחה יותר גדולה מזה. לא קרה לי לשמחתי אף פעם, אבל קרה לאחרים שהופעתי איתם בכל מיני הזדמנויות. ראיתי את זה, אמרתי רבה רבה שלא יקרה לי, אני אקנה את הלוקינג סטראפ הזה, ננעלת, ואני מאוד ממליץ לכם עליה. אז תכתבו לי אם יש לכם, איזה רצועה יש לכם, והאם אתם השתמשתם פעם בשיטה הזאת, האם זה נשמע לכם מסובך להתקין את זה, כי זה לא מסובך. מתקינים את זה גם בחנויות שמוכרות את זה. בערך כל החנויות הגדולות, רשתות הגדולות של חנויות של כלי נגינה בישראל מוכרות את זה. ותשאלו אותי אם יש משהו שאתם רוצים לדעת, אני אשמח לענות לכם בתגובות ולהעלות סרטונים על דברים שמעניין אתכם ללמוד. ביי!